שלום לכם, ערוץ טוב. אנחנו מציינים כ-130 ימים ללחימה בדרום, מלחמת חרבות ברזל. נדבר על הנושאים סביב הלחימה, גם הפוליטיים, גם הצבאיים, גם הביטחוניים, עם האורח שהגיע אלינו לכאן לאולפן, חבר הכנסת אריאל קלנר מהליכוד. שלום. שלום נשיא. רגע לפני שנצלול אל כל הנושאים, נצא לפרסומת אחת. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נמנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים. אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב. האם אתה רואה רצון בקרב, אתה יודע, גם חבריך במפלגת הליכוד, גם בממשלה, גם אצל אנשים בצבא, באמת ליישב חזרה התיישבות ביהודה, סליחה, כמובן ברצועת עזה? כי אנחנו רואים את התגובות שלהם, גם כמובן לכנס הזה, וגם בכל פעם שמישהו בכלל מעלה על דעתו את הדבר הכל כך מתבקש הזה, אתה יודע, כי היסטורית בסוף ראינו שכשלא היינו שם את התוצאה שקיבלנו בטבח הנורא, אתה יודע, איזשהו רצון לנסות כן להשתכנע על הדבר הזה, ולא, לא, אתה יודע, התגובות שלפחות מה שאני מתרשם, ישר מגיבות בשלילה. יוסי, עם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה. אנחנו... אני יודע להיאבק על העמדות שלי, לא תמיד הייתי ברוב, הרבה פעמים הייתי במיעוט. אני זוכר שהייתי אזרח, סתם אזרח, הסתובבתי, הייתי נגד עסקת שליט. הסתכלו עליי כמו על אבם. הייתי נגד הקירה מגוש קטיף את צפון השומרון. ובהמשך אנשים פתאום מגלים שמה שאמרנו ומה שדברים שאמרנו לפני שנים, הכל התברר כנכון. אנחנו נאבק על הדרך, אני מתכוון להשמיע ולהיאבק על הדרך הזאת. אנחנו רואים רוח אדירה היום שמתפרצת בעם ישראל, רוח גדולה, תנופה שכמוה לא הייתה. חשבנו, הספדנו כבר, חשבנו שעבדו לנו כל הערכים האלה, פתאום אתה רואה את מסירות הנפש של החיילים, ראינו אותם כבר באותו יום. כבר בשמחת תורה, בשביל באוקטובר, אנשים עזבו הכל. אנשים לקחו, פרצו מחסומים של המשטרה, באו, הולכו לחלץ... ושילמו בחייהם. שילמו בחייהם. דברים מטורפים. אבל עם ישראל מתגלה. אמנם עם ישראל חווה שעה קשה, אבל עם ישראל גם חווה שעה גדולה מבחינת התרוממות הרוח שלו. אנחנו רואים את זה גם בעורף, גם בסיוע, אבל בעיקר בחזית, בקרב הלוחמים. אני מאמין שאנחנו בתחילתה של תנופה ציונית גדולה, ואני מתכוון להמשיך ולהיאבק על הדרך שלי, לנסות לשכנע. אני חלק מהעם הזה, חלק מהמדינה הזאת, אנחנו נשכנע ובהסכמה גדולה, וזה יהיה חייב להיות בהסכמה גדולה, גם להביא לפריחת ההתיישבות היהודית ברצועת עזה. אנחנו לא מפחדים מדרך ארוכה. נכון, ויש הרבה ביקוש לדבר הזה. הזכרת תוך כדי את המתיישבים ביהודה ושומרון, ואת העורף המשמעותי שמהווים לכל גוש דן. מה הרגשת שראית את התרגיל של פיקוד מרכז בפיקודו של אלוף יהודה פוקס, שדימה את טובי המתיישבים שחלקם משלמים מחירים בחיים במלחמה הזאת ונהרגים על אדמת הקודש לגרועים שבאויבינו? יוסי, ואולי כל אחד מהצופים שלנו, כל אחד מאיתנו יודע מה היה קורה אם בפיקוד צפון היו עושים תרגיל שבו קיבוצניקים חוטפים ילד לבנוני, או דרוזים, מכפר דרוזי חוטפים ילד לבנוני. ברוך השם, זה לא קרה. ואם היה קורה, גם אני נגד זה הייתי יוצא בכל הכוח. אבל יש פה ערפול חושים, יש פה אנשים שאני לא יודע מי ומה ואיך דבר כזה קורה. זה דבר חמור ביותר, זה דבר שהוא לא מתקבל על הדעת. מתיישבים שמגויסים באחוזים מטורפים, מחרפים את נפשם בחזית, בסוף באים ומדמים אותם כאילו הם אויב. מה נסגר איתנו? מה קרה לנו? והדבר הזה חייב גם את התפיסת אוסלו הזאת, כאילו ההתיישבות היא האויב, כאילו המתיישבים הם איום, כאילו... הדבר הזה חייב להיעקר מן השורש. עם ישראל רואה מי הפטריוטים הגדולים ביותר שלו. להיעקר מן השורש? אתה יודע, בסוף השורש הוא אלוף פיקוד המרכז יהודה פוקס. האם אתה קורא לו להסיק מסקנות ואולי להתפטר לפחות מפיקוד מרכז, או אולי בכלל משירות בצבא הגנה לישראל?
אני חושב שהוא חייב לקבל אחריות על העניין הזה, ככל שהוא באמת בצורה ישירה נתן את ההוראה לנושא הזה. אם הוא נתן את ההוראה הזאת בצורה ישירה, הוא לא יכול להמשיך בתפקידו. מה זאת אומרת נתן? גם אם היה מעורב, בסוף זה דבר שחייב לעבור דרכו. גם אם היה מעורב, כן. ראש הממשלה ביקש תחקיר. אני מצפה לראות את התוצאות של התחקיר הזה. אני מקווה שלא ימרחו אותו יותר מדי. לראות מי נתן את ההוראה, מי שנתן את ההוראה הזאת לא יכול להישאר בצהל. גם אם זה אלוף פיקוד המרכז. על אחת כמה וכמה אם זה אלוף פיקוד מרכז. אוקיי, ואתה יודע, גם התרגיל הזה מגיע באמת בסוף בעקבות התערבות גם של אמריקה. ישנו גנרל אמריקאי שמבקר בישראל, שנפגש עם האלוף פוקס, שלפחות לפי מרואיינים שדיברו כאן, לחצו באופן כזה או אחר על אלוף הפיקוד ועל צה"ל, בעצם אמר את זה פה מוטי קידר בראיון, בעצם בפועל ממש להשוות את המתחלים יום, זאת אומרת הפעולה, הסימטריה, הדברים האלה נעשו בהשפעת גורם אמריקאי שאמר לאלוף פיקוד, ושוב אני מביא פה דברים בשם מוטי קידר שהתראיין פה והרעיון איתו נמצא בערוץ היוטיוב שלנו, שאמר בעקבות הביקור של הגנרל האמריקאי החליט האלוף פוקס לבצע את התרגיל הזה. אז אנחנו רואים פה התערבות אמריקאית שהיא לא רק בסוף בכספים והיא לא רק בסוף בלחץ להגיע להסדר מדיני עם האויב, אלא אתה יודע, בלגרום לשסע אדיר בינינו, ואתה יודע באמת את התוצאה הנוראה של תרגיל שכזה שיכול להביא למלחמת אחים, ובסוף נדמה שהאמריקאים משפיעים לא רק על המלחמה, לא רק לכפות עלינו שלום עם אויבים, אלא גם בלקרוא את העם שלנו מבפנים, זה דבר חמור מאוד. תראה, אני לא יודע מה הביצה ומה התרנגולת בסיפור הזה. אני גם יושב ראש, בכובע אחר, אני יושב ראש השדולה למאבק בדלגיטימציה ובאנטישמיות. כל הסיפור הזה מתחיל מארגוני דלגיטימציה ואנטישמיות של כבר לפני כמה שנים. מקבלים כסף מדינתי זר, כל מיני שוברים שתיקה, בצלם, מוקד להגנת הפרט, לא זוכר מי, ארגונים החבורה הזאת, מהם מקבלים כסף מדינתי זר. עם הכסף המדינתי הזר הזה מייצרים קמפיינים, יש מאין, הרי אין תופעה של אלימות המתנחלים. בשוליים, בכל חברה, יש מישהו שהוא אלים. אבל אם יש אלימות באמת ותופעה, זו תופעה של הערבים ביהודה ושומרון, שהיא בעיקרה כלפי המתיישבים היהודים. עכשיו, לוקחים איזה מקרים איזוטריים, חלקם מומצאים לחלוטין, ממציאים פה כאילו יש תופעה, וכל זה כדי לייצר איזושהי סימטריה, והסימטריה הזאת היא עלילת דם. אין סימטריה. יש צד אחד תוקפן ורצחני, יש צד אחד ש85% ממנו תומך בטבח של השביעי באוקטובר, ובעצמו מייצר חברה של רצח מאז שהם קטנים הם באים ורוצחים אותנו ומחפשים לרצוח אותנו, אנשים, נשים וטף, רק כי אנחנו יהודים, ומנסים מולם לייצר סימטריה כאילו יש אלימות המתנחלים. הדבר הזה הוא בזוי, הוא מקומם. אני החתמתי 23 חברי כנסת כיושב ראש השדולה למאבק בדלגיטימציה ואנטישמיות, שלחנו מכתב לנשיא ביידן לפני חודשיים ושאלנו אותו, כשאתה מדבר על אלימות המתנחלים, על מה אתה מתבסס? צריכים להיות נתונים, על מה מתבססים פה? ראינו פה איזה רציחות, משהו קורה, שזה פיגועי טרור, משהו על בסיס יומי, הרי אם אנחנו רואים מי נרצח, זה אנחנו נרצחים. המתיישבים קוברים את הם כבר, לא רק בשנה האחרונה, בכלל. על מה מדברים פה? תשובה לא קיבלתי, אבל אני אומר שוב פעם, זה מתחיל מארגוני דלגיטימציה ואנטישמיות, ארגוני דלגיטימציה פה, שמתודלקים בכסף מדינתי זר, הם מפיצים דוחות כזב, הדוחות כזב האלה מאמצים אותם בארצות הברית ואולי במקומות אחרים, ובסוף הכל בשביל לייצר איזושהי סימטריה, והכל בשביל לייצר את אותם דברים שקוראים אותנו מבפנים, מייצרים עוול עצום לציבור הנאמן ביותר למדינת ישראל, ואולי בסוף יש לזה גם יעד. לא אולי, יש לזה גם יעד. חלוקת הארץ והקמת מדינת טרור רצחנית פלסטינית. אז כל האינטרסים פשוט... יש פה מהלך מחושב מאוד. המהלכים האלה מאוד מאוד מחושבים. אריאל קלנר, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה. ותודה רבה לכם צופות וצופים שהייתם איתנו, המשיכו לצפות בערוץ טוב ובתכנים הנהדרים שלנו, ואנחנו כאן מזכירים לכם את היחידה, המועדון השווה ביותר שלנו, שבו אתם לוקחים חלק פעיל
גם בתוך התוכן עצמו של הערוץ ומשתתפים במפגשי זום ביחד עם המרואיינים השווים שלנו ובעצם מכניסים את עצמכם לתוך התוכן האיכותי שלנו בהתערבות ממשית של ממש, אבל מעל הכל גם תומכים בנו, כי אנחנו פה עושים בשבילכם תוכן מיוחד ואנחנו צריכים לראות שאתם איתנו ואתם תומכים בנו, אז ייכנסו לקישור שמתחת לסרטון ותהיו חלק מהיחידה המועדון השווה ביותר שלנו. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, להתראות, ביי ביי.